טוב, פרשת השבוע תהיה לעילוי נשמת משה מוריס בניטה בן יקות, ולרפואת מרסל מסודי בניטה בת איזה, לרפואת איבט בת רחל, ולרפואת כל פצועי צבא הגנה לישראל, לחזרת כל החטופים ולנשמת כל החללים, רוח אדוני תניחם בגן עדן אמן ואמן. פרשת השבוע שאנחנו נקרא בשבת בעזרת השם, פרשת וירא. בפרשה הזו בעצם יש לנו 7 מתוך 10 המכות שהקדוש ברוך הוא באמצעות משה ואהרון ינחית על מצרים, ואני הייתי רוצה להתמקד במכה אחת וללמוד ממנה איזשהו מוסר השכל. אני הייתי רוצה להתמקד במכת צפרדע. במכת צפרדע אני מקריא פסוק איך התחילה המכה. כתוב ככה: ושרץ היאור צפרדעים ועלו ובאו בביתך ובחדר משכבך ועל מיטתך ובית עבדיך ובעמך ותנוריך ובמשארותיך. זאת אומרת לנו התורה את כל הנקודות שבאים הצפרדע בעצם תבוא שהיא תיכנס לבית של המצרי, בעצם איפה היא תופיע. חכמים טוענים שהצפרדע נקראת צפרדע, הפירוש של צפרדע זה ציפור דעה. ציפור דעה, הכוונה היא בעצם שהצפרדע היא לא מטומטמת, היא די חכמה. ואז שואלים חז"ל, מגיעים חבורה של צפרדעים לבית של מצרי, והם צריכים לקבל החלטה עכשיו לאיפה להיכנס. חלק יצטרכו להיכנס לחדר שינה, חלק למקלחות, חלק לשירותים, כמו שכתוב בפסוק, אבל ישנם חלק מהצפרדעים שצריכו להיכנס גם לתנורים. מי ייכנס לתנור? לכאורה באמת כתוב שחלק מהצפרדעים בחרו, כן, שלהיכנס דווקא לתנורים ולא לחדר שינה ולא לפור ולא למקומות הנוחים. והקדוש ברוך הוא, את הצפרדעים האלה בסוף מכת צפרדע, כתוב שהקדוש ברוך הוא, כן, צ'יפר אותם. איך צ'יפר אותם? כתוב שבסוף מכת צפרדע כל מצרים הייתה ערימות של צפרדעים שהצריכו את כל מצרים, וזה היה חלק מהמכה. אבל הצפרדעים שנכנסו לתנורים, כן, אותם הקדוש ברוך הוא יחיה והכניס אותם לתוך היאור והחזיר אותם חזרה ליאור. כביכול הצפרדעים האלה קיבלו פרס על עצם העובדה, כן, שהם נכנסו לתוך התנורים, שהם בחרו להיכנס לתוך התנורים. כתוב שבתקופה של נבוכדנצר, הרשע המרושע, סיפור מוכר שהוא ביקש מכל אומות העולם לבוא ולהשתחוות לפסל, אז כתוב שחנניה, מישאל ועזריה שבאו לשם בעצם, שכולם השתחוו, הם לא השתחוו. ואז נבוכדנצר בא לראות במו עיניו איך זה יכול להיות שיש פה חבר'ה שלא משתחווים. אז הוא שאל אותם, הם אמרו לו, אנחנו משתחווים רק למי שאמר והיה עולם, אנחנו לא משתחווים לפסל, והוא זרק אותם לכבשן האש. ובכבשן האש כולנו יודעים, נעשה להם נס, התחילו לרקוד שם בתוך הזה, הקדוש ברוך הוא יחיה אותם. שואלים חכמים, ממי לקחו מוסר חנניה, מישאל ועזריה? ממי הם למדו את זה? אז כל אחד שאתה תשאל אותו יגיד לך, מה זאת אומרת? מאברהם אבינו, באור כסדים, מה שקרה עם נמרוד. אומרים חכמים, לא מאברהם אבינו הם למדו. למה? דווקא מהצפרדעים. למה? כי לאברהם אבינו לא הייתה ברירה. נמרוד לקח אותו, או שאתה משתחווה או שאני זורק. הצפרדעים היו להם ברירה, יכלו גם להחליט לא להיכנס לתנורים. חנניה, מישאל ועזריה, אף אחד לא קרא להם לבוא לאותו מעמד, יכלו גם לא לבוא, והם בחרו לבוא. ולכן כתוב שהם למדו דווקא מהצפרדעים. אז זה לגבי הצפרדע, והנה הצ'ופר שלה, היא בחרה לקפוץ לתנור, הקדוש ברוך הוא מחיה אותה. בפרשה הבאה, שבני ישראל יצאו ממצרים, אנחנו נלמד עוד דבר. אנחנו נלמד על עוד סוג של חיה שמקבלת מתנה. מי? הכלב. כתוב שבני ישראל יוצאים ממצרים. לא יודע, כל מי שהיה פה בחיל קרבי יודע שברגע שאתה עושה פשיטה, אימונים, לא משנה, ליד כפר ערבי, טול כרם, ג'נין, whatever, שאתה 3, 2 קילומטר, 4 קילומטר מהכפר, הכלבים שומעים אותך, מתחילים לנבוח. אתה שומע את כל הכפרים ואת הכלבים בכפר מתחילים להשתגע. למה? כי זה הטבע של הכלב, לנבוח, שהוא שומע משהו מוזר, משהו חריג, מריח משהו. אומרים חכמים, לא 1, לא 2, לא מחלקה, לא פלוגה, מיליונים של בני ישראל יוצאים ממצרים, כתוב וכלב לא יחרוץ לשונו. הכלבים לא נבחו. נגד הטבע שלהם, הרי טבע של כלב שהוא רואה תנועה כזו, הוא נובח, כתוב שהכלבים לא נובחו. הקדוש ברוך הוא החליט שגם את הכלבים הוא מצ'פר. איזה מתנה קיבלו הכלבים? כתוב שהכלבים קיבלו מתנה, שיש פסוק מפורש בתורה, שאם אתה שוחט בהמה והיא יוצאת נבלה או טרפה, מה כתוב? לכלב תשליכון אותו. אומר הקדוש ברוך הוא, אם זה יצא לו למאכל, תן לכלב. שואלים חכמים, גם האריה רוצה לאכול, הצבוע,
הנמר, כל החיות האלה רוצות לאכול, למה דווקא לכלב? ולכמה זמן? אומר הקדוש ברוך הוא, לכלב תשליכון אותו לדורי דורות עד סוף כל הימים. כל הזמן אנחנו מחויבים לעשות את זה. עכשיו, שאלה ששואלים חכמים, ובזה בעצם אני מסכם את הרעיון. יש לנו צפרדעים מצד אחד, כלבים מצד שני, נכון? הצפרדעים עצמם נכנסו לתוך תנורים, הכלבים לא נפחו. שאתה בא ואתה שואל, כן, מי מהם יותר היה אז נפש על קידוש השם? הצפרדע או הכלב? לכאורה התשובה היא ברורה, הצפרדע, כי היא קפצה לתנור. אז אם הצפרדע עשתה מהלך, כן, יותר חזק משל הכלבים וקפצה לתוך התנורים, איך זה יכול להיות שהצפרדע מקבלת פרס חד פעמי? מה המתנה שהיא קיבלה? הקדוש ברוך הוא החיה את אותם צפרדעים שקפצו לתנורים. אבל הכלבים שלא נפחו, כן, כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר לכלב תשליכון את אותה בהמה שיצאה לו כשרה נבלה או טרפה לאורך כל הדורות. זאת אומרת, הצפרדע התאמצה יותר והכלב מקבל פרס יותר גדול. זה מה שיוצא מזה בסופו של דבר. הלכה למעשה, צפרדע קפצה לתנור, הכלב רק לא נבח, הצפרדע חד פעמי, הכלב לכל הדורות. שואלים חכמים, איך זה? הרי צריך שיצא פה צדק. אז איך זה קורה? איך זה שהקדוש ברוך הוא מצ'פר את הכלבים יותר? עונה על זה החפץ חיים מוסר השכל אדיר בנושא של לשון הרע. אומר החפץ חיים, מפה תלמד, תקשיב טוב, מפה תלמד שלסתום את הפה זה יוצר קשה מלקפוץ לתנור. שמעת מה אומר חפץ חיים? למה הכלב מקבל פה את הצ'ופר היותר גדול? אומר החפץ חיים, בוא תלמד משהו על לשון הרע. מפה תלמד, אומר החפץ חיים, שלסתום את הפה, שזה מה שהכלבים עשו, יותר קשה, כן, מלקפוץ לתוך תנור בוער. לכן אומר שלמה המלך, כן, אומר שלמה המלך, איזהו גיבור, כן, המושל ברוחו. זה שיודע לחטוא ולא ישר להגיב, זה שיודע לא לדבר לשון הרע, זה שיודע לספור עד 10 ולא להתפרץ ישר. מהחפץ חיים אנחנו לומדים שבעיני הקדוש ברוך הוא זה ששותק, זה שסותם את הפה, הרבה הרבה יותר מוערך, כן, אפילו מזה שקופץ לתוך לאש על קידוש השם.